מינוס 12 היום בבוקר כאן בהמרסטרנד. זה אחד הדברים הכי משוגעים שעשיתי אי פעם. רציתי תמיד לעשות את החוג הארקטי על אופנועי שלג. איך היה? שהדג יבוא. טוב! טוב! זה אחד הרגעים המטורפים והיפים שיש לנו כאן בתוך הוולבו 740, ישנה של פעם. של מי היה הרעיון לעשות מזחלות כלבים? אני לא מצטער בשנייה לדבר הזה.